ערב טוב, מסא אל-ח'יר לכולם. אנחנו נתחיל. אז אנחנו היום במפגש העשירי. אני שמח לפתוח היום את הפרק השלישי שלנו, ואנחנו נדבר על נרטיבים של קבוצות מודרות משיח שלום. אנחנו נתחיל היום בשיח בקבוצת הנשים, ובשבוע הבא נמשיך מזרחים, ערבי הנגב וכו'. ואני מברך ממש, אהלו סהלה, נבילה אספניולי, אקטיביסטית, פמיניסטית, פוליטית, חברתית, היא תהיה איתנו היום, וגם תהיה איתנו שרי אהרוני, שהיא מרצה בתוכנית מגדר באוניברסיטת באר שבע, אוניברסיטת בן גוריון. אז מה שנעשה בדרך כלל בהרצאות, בהתחלה אנחנו נשמע את המרצות שלנו ב-20 דקות כל מרצה. תוך כדי כך, אני מקווה, אם יש לכם שאלות, אז בבקשה תעלו את זה בצ'אט, ואנחנו נביא את השאלות בצ'אט, ונראה בסוף אם יהיה זמן, אז נפתח את הרמקולים. אז זה מה שנעשה. ואני מבקש רק בהתחלה, אז לסגור את המיקרופונים, שיהיה לנו יותר, כי מדי פעם אני שומע רעשים ברקע. תודה. נתחיל מסרי. בבקשה, סרי, תציג את עצמך ובמה שלך. ערב טוב לכולם, אני ממש שמחה ומתרגשת. שמי דוקטור סרי אהרוני, אני גם פעילה פמיניסטית בהרבה מאוד מעגלים, הרבה מאוד שנים, וגם חוקרת ומרצה בתוכנית ללימודי מגדר באוניברסיטת בן גוריון. אני מאוד מאוד שמחה להיות כאן, אני הבנתי שאתם כולכן עיתונאיות ועיתונאים בכל מיני הקשרים, בכל מיני מקומות, או פעילים בתחומים שנוגעים לתקשורת. והכותרת של ההרצאה שלי, או של המפגש היום, היה שיח על קבוצות מודרות. אני היום לא רוצה לדבר על שיח, אני מצטערת, אני רוצה לדבר על חוק ועל נורמות ועל מדיניות. בשבילי המילה שיח היא לא מתאימה כדי, היא לא מספיקה, אז אני ברשותכם מבקשת לדבר טיפה על עובדות, על עובדות ולא על שיח, אוקיי? אז הסיפור שאני רוצה לספר לכם, העובדתי היום, הוא סיפור שמתחיל מזמן, אבל אנחנו ניכנס אליו בשנת שזה בדיוק לפני 20 שנה, ב-31 לאוקטובר, כלומר, כמעט בדיוק לפני 20 שנה, כשמועצת הביטחון של האום מקבלת בפעם הראשונה בתולדותיה החלטה שעוסקת בנשים. זאת אומרת שמועצת הביטחון, שהיא הגוף החשוב ביותר של האום, שהוא גוף ביצועי, שההחלטות שלו יש להן משמעות די רצינית במשפט הבינלאומי, מעולם לא עסקה בנושאים שקשורים לנשים, והפעם הראשונה שזה קורה זה בשנת 2000, שזה מעל 50 שנה שהמועצה קיימת, וההחלטה הזו קוראים החלטה 1325, וזאת החלטה שלמעשה פותחת, מניחה על סדר היום של מועצת הביטחון, את מה שנקרא The Women, Peace and Security Agenda. זאת אומרת, ברגע שמועצת הביטחון קיבלה את ההחלטה הזו, היא שמה על השולחן שלה, של המועצה, את הנושא של נשים באזורי סכסוך, ואת הקשר בין, או השתתפות של נשים בתהליכי שלום. אם אפשר לעבור לשקופית הבאה, אני אשמח. מאז שנת 2000, מועצת הביטחון, במסגרת ה-W, קוראים לזה, הקיצור הוא WPS. אני מתנצלת מראש, המצגת שלי חלק ממנה באנגלית, אבל זה לא נראה לי ממש קריטי. אז מאז שנת 2000, מועצת הביטחון קיבלה 10 החלטות, שכולן הן חלק מה-Women, Peace and Security Agenda. וההחלטות של מועצת הביטחון הן בעצם חלק מהמשפט הבינלאומי, זאת אומרת, זה לא סתם שיח, זה לא רק סימבולי, זה לא רק החלטות שיש להן משמעות של מודעות או יצירת שפה, אלה החלטות שבהקשרים מסוימים יש להן משמעות משפטית. זה אומר שמועצת הביטחון או הקהילה הבינלאומית יכולה ממש לדרוש ממדינות מסוימות לפעול בצורה מסוימת, היא יכולה להכריח כוחות צבאיים או משמרות שלום להיכנס כדי להתערב בסוגיות שנוגעות לנשים באזורי סכסוך, אוקיי? אז אנחנו מדברות כאן למעשה על התפתחות מאוד חשובה במשפט הבינלאומי,
ויש כאן את הרשימה של ההחלטות, אתם רואים, לכל החלטה יש מספר, וליד זה בסוגריים כתובה השנה שבה התקבלה ההחלטה. אני אומר שיש שתי ההחלטות החשובות, הן החלטה 1325, ואז החלטה 1820 מ-2008. החלטה 1325 היא החלטה שעוסקת בצורה משמעותית מאוד בהשתתפות של נשים בתהליכי שלום, והחלטה 1820 היא החלטה שלמעשה עוסקת בפגיעות המיוחדת של נשים ונערות, ובעיקר בקשור לאלימות מבוססת מגדר ומלחמה וסכסוך, ואלימות מבוססת מגדר, הכוונה היא לסוגים שונים, אלימות מינית, עיקור כפוי, בדיקות גופניות, עינויים בתאי מעצר וכן הלאה, לא ארחיב, והכוונה היא לאלימות שהיא מכוונת כלפי אנשים בגלל המגדר שלהם, או בגלל הנטייה המינית שלהם, או בגלל ההזדהות המינית שלהם. זה לא רק כלפי נשים, זה יכול להיות גם כלפי גברים, או גם כלפי להט"בים, אבל זאת אלימות שהיא מכוונת באופן סיסטמטי נגד, או מתייחסת אל המיניות של אדם. זאת אומרת, למשל, עצירים בבתי הכלא בסוריה, שעוברים אלימות מינית מצד המשטר, אז הם בעצם גם עוברים עינויים פוליטיים, אבל אלה גם בעצם עינויים מיניים. ברור? אז, ואלה גם גברים. אז ההחלטה או החוקים הללו, במקרה הזה יכולים לחול על מצב כזה. עכשיו, ארבעת הנושאים המרכזיים שכל ההחלטות האלה עוסקות בהם, הם הנושאים הבאים. הנושא, זה, לפעמים קוראים לזה the three P's, או four P's, whatever. אז ה-P הראשון זה protection, כלומר הגנה. הגנה לנשים באזורי סכסוך, אמרתי על זה כמה מילים. ה-P השני זה participation ו-empowerment, כלומר דרישה מכל המדינות החברות באום, או באום בעצם, מכל המדינות החברות, לדאוג לכך שנשים תהיינו שותפות בתהליכי שלום, ולא רק נשים כנציגות רשמיות בצוותי מסע ומתן, אלא גם נשים שהן בתוך תנועות אזרחיות, תנועות שלום. כלומר, בעצם מדינות חברות באום נדרשות להראות שהן עושות מאמצים לעודד השתתפות של נשים בתהליכי שלום, או בתהליכים של post-conflict, reconstruction, או בתמיכה בנשים בתוך סיוע חוץ. למשל, ניקח מדינה כמו שוודיה, שלכאורה לא מעורבת בעצמה בסכסוך, יש לה סיוע חוץ, יש לה כסף, שוודיה יש הרבה מאוד כסף שהיא נותנת כסיוע חוץ לכל מיני מדינות. אז למשל, מדינה כמו שוודיה יכולה לבוא ולהגיד, הנה תראו, אנחנו עומדים במחויבויות שלנו הבינלאומיות, טוב, כחברות בקהילה הבינלאומית, בזה שאנחנו נותנים סיוע כספי לכל מיני קבוצות נשים ב... לא יודעת, נגיד ליבריה, שהיא סתם דוגמה מדינה שנמצאת במצב של פוסט-קונפליקט, ואנחנו תומכות בנשים בהשתתפות הפוליטית שלהן, בהקמה של מוסדות של מדינה, או בעזרה לנשים אחרות וכן הלאה. כלומר, התמיכה יכולה להיות גם באמצעות סיוע חוץ. המרכיב השלישי זה מרכיב של prevention, זה מניעה של מלחמות, מניעה של אלימות, ובעצם בזה מדינות צריכות להראות שהן מתאמצות לא לייצר מלחמה, לא לעורר סכסוכים, וזה קשור, אני אגיד על זה משהו עוד מעט, איך זה קשור לנשים, אבל באופן כללי, אנחנו יודעות שיציבות פוליטית שמתרחשת בתקופות או באזורים שיש בהם יותר שלום, היא למעשה טובה לנשים, אמפירית, היא פשוט טובה לנשים, נשים יש קצת יותר זכויות, יותר ביטחון, יותר עצמאות כלכלית, יותר אפשרויות בחיים, כאשר יש תנאים של שלום, וההפך, כאשר יש מלחמה. והעיקרון האחרון זה מושג חשוב מאוד שכדאי להכיר, וזה באנגלית אנחנו קוראים לזה mainstreaming או gender mainstreaming, ובעברית התרגום הוא התמאה של נקודת השקפה המגדרית, וזה איזשהו עיקרון שמועצת הביטחון מאמצת בתור ארגון, האום הוא ארגון מאוד גדול, והיא למעשה אומרת אנחנו מחויבים להטמיע שיקולים שקשורים למגדר בתוך כל הפעולות שלנו בתור ארגון. זאת אומרת שאם מועצת הביטחון יש לה מנדט לכוח שמירת שלום, סתם, אתם יודעים, יש לנו בלבנון, יוניפיל זה כוח שמירת שלום של האום, אז לפי ההחלטות האלה, אז כוחות משמורות השלום חייבים לעבור קורסים, הכשרות, ולעמוד בכל מיני סטנדרטים, כדי להבטיח
שיש רגישות גם לצרכים של נשים אזרחיות, גם לצרכים של נשים בתוך כוחות הביטחון, ובכלל שהם מבינים מה זה אומר השפעה מגדרית של מלחמה. אז אפשר לעבור לשקופית הבאה. כאן יש כמה ציטוטים, אני לא אלאה אתכם מתוך ההחלטה עצמה, אבל זאת החלטה מאוד מאוד ארוכה, והיא בעצם נשמעת ככה, the Security Council מכירה ב-important role of women in the prevention and resolution of conflicts, peace negotiations, peace building, peacekeeping, humanitarian response, ו-in post-conflict reconstruction. כלומר, זה בעצם הלשון שההחלטות האלה מופיעות בהן, וזה כמובן, ככל שעוברים השנים, אז הגוף הזה, של הגוף המשפטי הזה, והגוף ידע הזה, הוא נהיה יותר ויותר מסובך, ויותר ויותר מורכב, ואחת הבעיות שלנו זה שבישראל אף אחד כמעט לא מכיר אותו, ובטח לא בדרגים המקצועיים, לא בצבא, לא כל כך במשרדי ממשלה, ואולי נדבר על זה אחר כך למה זה קרה. אפשר לעבור לשקופית הבאה. אז אם אנחנו נחשוב על כל ההחלטות האלה, כעל מה שאני קוראת נורמות, כלומר, נורמות בינלאומיות, כי זה קשה להגיד שיש לנו במערכת הגלובלית סוג של משפט, כמו משפט של מדינה. אנחנו לא באמת, באמת יכולות להסתכל על המשפט הבינלאומי, כמו שמסתכלים על משפטים מדינתיים, גם מבחינת הסמכות, גם מבחינת האפשרות של להטיל סנקציות ולאכוף. ולמעשה המשפט הבינלאומי מבוסס על זה שמדינות רוצות לשתף פעולה, על זה שמדינות מאמינות ששיתופי פעולה הם טובים, והרבה פחות מאשר על סנקציות וכל מיני מקלות, מה שנקרא. אז אנחנו נגיד שה-Women, Peace and Security Agenda, כאילו החבילה הזו שנוצרה באמצעות העשר החלטות האלה, היא סוג של משטר מגדרי או מין נורמה מגדרית גדולה כזאת, זה כמו קופסה ענקית, שההיגיון שלה הוא בעצם כמו מעגל שאני מציירת אותו, תסתכלו על זה כמו מעגל קסמים כזה, שאומר, ה-vulnerability, כלומר הפגיעות של נשים בזמן מלחמה או בפוסט-קונפליקט, היא יוצרת invisibility, היא יוצרת את, חוסר נראות, שקיפות, כן? כלומר, בגלל שנשים הן פגיעות, אז אין להן כוח. והרבה פעמים חוסר הכוח שלהן הופך אותן לשקופות. הן לא יכולות לדרוש כל מיני דברים. אין להן כוח פוליטי, אין להן כוח כלכלי. ובעצם הדבר הזה הוא מונע, הוא עוצר, הוא חוסם מהן לבוא ולהגיד, אנחנו רוצות את הסיום של המלחמה, או אנחנו רוצות שהדברים יעשו אחרת, או אנחנו חושבות שצריך להפסיק סוגים מסוימים של דיכוי ושל אלימות. ולכן, אם אנחנו נמשיך את המעגל, אז ההיגיון הזה אומר שאם אנחנו נגן על נשים, אז יכול להיות שאנחנו נעזור להן לשמור את הכוחות שלהן, כדי שהן תוכלנה להיות יותר שותפות בתהליכים פוליטיים, כדי שבאיזשהו אופן זה יעזור לצמצם ולמנוע את האלימות. אני יכולה אחרי זה להעביר לכם מקורות בערבית. יש לנו מקורות בערבית. זה יכול לצמצם את לצמצם אי שוויון מגדרי ולקדם שלום. אפשר להעביר את השקופית הבאה. אוקיי. אז עכשיו, ב-20 שנים האחרונות, נוצרו כל מיני רעיונות לאיך בעצם צריך ליישם את הסדרה של ההחלטות האלה. ושיטת היישום הנפוצה ביותר, זה מה שאני קוראת לו המודל המרחיב, שהתבססה ב-20 שנים האחרונות, נקראת National Action Plans. זה NAP, National Action Plan, וב-20 שנים האחרונות, 80 מדינות בעולם ומדינות משמעותיות למעשה יישמו את החלטה 1325 וההחלטות הנלוות באמצעות תוכניות פעולה ממשלתיות לאומיות. כלומר, אותן מדינות יצרו סוג של תוכנית שעוסקת כל מדינה בנושאים שנוגעים לה,
והנושאים האלה הם כוללים למשל סוגיות שנוגעות לחינוך ועלת מודעות, כל מיני תקציבים, בין אם סיוע חוץ, בין אם זה סיוע, זה תקציבים פנימיים, רפורמות מוסדיות מסוגים שונים, נגיד של הצבא, של המשטרה, של משרד החוץ, של משרדי ביטחון, כל מיני חוקים ויצירה של רגולציות ומדידה של השתתפות, מעקב אחרי למשל השתתפות של נשים בכל מיני תפקידים, וגם על ידי פיקוח ושיפוט על סוגיות שקשורות למגדר וסכסוכים לאומיים ובינלאומיים. אם אפשר לעבור לשקופית הבאה, אנחנו נראה פחות או יותר איך זה נראה. זו השקופית שמראה לנו את התהליך מאז 2000, ואפשר לומר 6 בערך, כשהנאפס, כאילו הקיצור זה נאפס, אז נאשונל אקשן פלן זה מתחילות לתפוס מין תאוצה, מאז 2006, זאת אומרת 6 שנים אחרי ההחלטה, ואתם יכולות לראות לפי הדגלים את המגמה הזאת, זה כמו גלים כאלה, אפשר לראות שב-2010 הרבה מאוד מדינות הצטרפו, וגם ב-2017, וחלק מהמדינות כבר עשו יותר מתוכנית פעולה אחת, כי לפעמים תוכנית פעולה נראית, נגיד, לפעמים תוכנית פעולה היא יכולה להיות רק לחמש שנים, ואז מסיימת, ואפשר לעשות תוכנית פעולה חדשה. בדרך כלל התוכניות האלה יש תקציבים, ויש להם מדדים, וממש ממש ממש אפשר לבדוק אם הן מיושמות או לא. ועכשיו נראה לכם עוד שקופית, כדי שתבינו מה בעצם קורה באזור שלנו. יש אתר אינטרנט מאוד מאוד יפה, זה פרויקט שנקרא W, זה פרויקט שנעשה בשיתוף פעולה של אוניברסיטת סידני ואדינבורו, וגם, לא, במונש סידני ואדינבורו, והם בעצם לקחו את כל התוכניות פעולה, את כל הנאפס האלה מכל העולם, הכניסו את זה לתוך דאטה סט, ויש באתר, אפשר ממש לראות, במה עוסקות התוכניות, איזה סוגים של דברים יש בהם. אבל אני רוצה להראות לכם דווקא משהו שהוצאתי היום מהדאטה-סט. רק תסתכלו איך, כשרק מסתכלים על הרפות אזוריות, אז אנחנו בעצם רואות את ההבדל העצום בין מה שקרה במידל איסט, שזה האזור שלנו, למה שקרה באירופה. כל הרשימת מדינות הזאת שאתם רואות ושאתם רואות על המפה, הן מדינות שלמעשה עשו לפחות National Action Plan 1 ב-16 שנים אחרונות, 15 שנים אחרונות, כדי ליישם את ה-Women, Peace and Security Agenda. כל המדינות האלה, אתם רואות שיש כאן ממש מגוון, חוץ מהונגריה ואולי סלובקיה, כמעט כל מדינות אירופה התמודדו בצורה או אחרת, כזאת או אחרת, עם ההחלטות של מועצת הביטחון. והם הקימו ויצרו תוכניות פעולה לאומיות. במזרח התיכון, רק שתי מדינות כתבו תוכניות פעולה לאומיות. עיראק ב-2014 וירדן ב-2017. עכשיו, עיראק זה לא מפתיע אותנו בגלל שהרבה מאוד מהדברים שמתרחשים בעיראק הם תוצאה של המעורבות של נאטו ומדינות זרות בכלל, בבנייה המחודשת של עיראק, יש הרבה מאוד תורמים, סוכנויות בינלאומיות. זה לא מפתיע אותי שיש לעיראק National Action Plan. אבל זהו, כלומר, אף מדינה אחרת באזור אין לה National Action Plan, וגם לישראל אין National Action Plan. לפלסטין יש. לפלסטין לא ממש, הם עדיין לא, אני לא חושבת שיש להם נשק, הם אולי מדברים על זה. אוקיי, אז בקיצור, אנחנו רואים שמדינת ישראל באופן כללי מאוד מתאימה לאזור, ואין איזה משהו חריג בהתנהגות של ישראל, ישראל היא לא חלק מאירופה, היא לא מתנהגת כמו אירופה, היא לא לוקחת לעצמה את הדגל הזה של שוויון מגדרי, גם אפילו לא ברמה ברמה הצהרתית. אז מה כן קורה בישראל? יש לי כמה דקות, אפשר לעבור הלאה. בישראל יש לנו מודל מצמצם, שבעצם לוקח bits and pieces, כל מיני חלקים קטנים מההחלטה הזו, ועושה איתה מה שהוא רוצים בערך. בשנת 2005 עבר תיקון לחוק שיווי זכויות האישה, שהוא תיקון מאוד חשוב. כדאי לדעת שהוא קיים, והתיקון הזה למעשה קובע שבכל ועדה ציבורית או צוות ממשלתי יהיה ביטוי הולם בנסיבות העניין לייצוג של נשים ממגוון קבוצות האוכלוסייה. עכשיו, המילה צוות, כאן, בתוך החוק, הפירוש שלה הוא, שזה ועדה או גוף אחר, ושימו לב,
שהוקם לשם עיצוב מדיניות לאומית, בכל נושא, לרבות נושאי חוץ וביטחון, או לשם מניעה, ניהול או פתרון של סכסוך מדיני או בינלאומי, לרבות ניהול מסע ומתן, ובכלל זה לקראת חתימה על הסכם ביניים או על חוזה שלום. לפי החוק הזה, בצוות שעסק ב, למשל בניסוח של הסכמי העקרונות מול איחוד האמירויות ובחריין אתמול, היו אמורות להיות נשים, נכון? כלומר, חוק של מדינת ישראל קובע שהיו אמורות להיות שם נשים. בואו נעבור הלאה, מה קורה בפועל? בשנים שאחרי שעברה החקיקה הזו, אנחנו ראינו איזשהם שינויים, למשל באנפוליס, שהיו את הדיונים הרציניים האחרונים מול הפלסטינים ב-2007-2008, באמת נעשו, עמדה בראשם השרה ציפי לבני, שהיא הייתה אישה הכי בכירה שניהלה מסע ומתן מדיני בעשורים האחרונים, אבל אף אחד לא זוכר את זה. כלומר, איכשהו הדבר הזה נעלם ונשכח, לא מדברים על זה, לא יודעים את זה, אבל זה קרה. מעבר לזה, בסדרה של עתירות לבג"ץ, זה כתוב, אתם רואים שזה כתוב, בעצם בהובלה של איתך מעקי, שהוא ארגון פמיניסטי שלקח על עצמו באמת לנסות ולהפוך את החוק הזה מחוק לפרקטיקה, אז באמת נעשו ניסיונות לחייב את המדינה להכליל נשים בוועדות ציבוריות, ובאמת ועדות כמו ועדת גולדברג, ועדה לאיחוד ערים רמלה לוד, ועדות נוספות, התקבלו פסקי דין מאוד חשובים, שמהם נגזרו תקנות שהיום הן כן משמשות כל מיני משרדים ממשלתיים, כדי להבין איך להכניס נשים. כאמור, זה לא בהכרח עוזר בהסכמי שלום, אבל זה עזר במקומות אחרים. בין השנים 2009 ל-2014 ראינו איזושהי מגמת עלייה במינוי של נשים בוועדות ציבוריות, אבל ב-2014 בדוח מבקר המדינה עדיין נקבע שיש תת ייצוג של נשים, בעיקר במוקדים של קבלת החלטות ביטחוניות, שבהם נשים רק יהודיות, ילדות הארץ ומשכילות, כמובן, הן 20% מבעלי התפקידים. כלומר, גם כאשר אנחנו רואות שנשים מגיעות 20%, מדובר על נשים שהן בעצם הנשים הכי הכי משכילות והכי פריבילגיות והכי מהקבוצה שיש לה את הכי הרבה אפשרויות, יכולות או הכרה. נעבור הלאה. בשנת 2014, ממשלת ישראל קיבלה החלטה, מספר 2331 בדצמבר, שהכותרת של ההחלטה זה קידום שוויון מגדרי והטמעת חשיבה מגדרית, ובתוכה יש סעיף 6 שמעולם לא יושם, ספוילר, והסעיף הזה בעצם אומר, שהממשלה מבקשת להטיל על מנהלת הרשות לקידום מעמד האישה, להקים מה שנקרא צוות בין משרדי. והצוות הזה אמור לגבש תוכנית פעולה כוללת לקידום שוויון מגדרי, National Action Plan, מה שהראיתי לכם קודם. ובעיקרון, ה-National Action Plan הזו הייתה אמורה לעסוק בהטמעה של חשיבה מגדרית בקבלת החלטות, במתן הזדמנויות שוות לנשים בתחומי החיים, בחיזוק הביטחון של נשים והגנה עליהן, בייצוג נשים במגוון קבוצות האוכלוסייה, וכן הלאה, והיא הייתה אמורה להיות מובאת לאישור הממשלה תוך 180 יום. התוכנית הזו מעולם לא נכתבה, הוועדה הזו כנראה נפגישה, אז אנחנו באמצע המחקר מנסות להבין האם הוועדה הזו נפגישה, וכנראה שהיא מעולם לא ממש נפגישה, אין הפרוטוקולים ואין שום תיעוד, ואני חייבת להגיד שבאותם שנים היו לפחות עוד 3 או 4 ועדות שהוקמו מתוקף החלטות ממשלה שנוגעות לנשים, וכולן התנהלו בצורה תקינה. היה להם כתב מינוי, היו להם ישיבות, הם הגישו דוחות, אני מדברת על ועדות כמו הוועדה לבחינת מצב של נשים בשלטון המקומי, הוועדת הפוליגמיה של איילת שקד, ועדת אבא מג'י בוז' לבדיקה של הטרדות מיניות, היו עוד כמה ועדות שהתכנסו בצורה מסודרת לחלוטין ופעלו. ההחלטה הזאת לא יושמה, ואנחנו לא יודעות למה. אם אני רוצה להגיד מה ראינו בעצם ב-20 שנים האלה, אז אנחנו ראינו שיש איזושהי דינמיקה שבה יש ניסיון מלמטה למעלה, וגם מלמעלה למאמצע, לגרום למדינה להבין שיש כאן משהו אמיתי ורציני וחשוב. ובכל 20 השנים האלה ראינו שארגוני נשים מקומיים, של ארגונים פמיניסטיים וארגוני נשים, וגם בשיתוף פעולה עם ארגונים בינלאומיים, הן היו השחקניות הכי מרכזיות בניסיון לדחוף שיכירו בישראל את הנורמות האלה. כי אנחנו לא אירופה, נכון? ואנחנו גם לא עיראק. זאת אומרת, אין לנו כאן את האום שיושב לנו על הצוואר ואומר, אתם חייבים להכניס נשים, ואנחנו לא מדינות אירופה שזה חשוב לנו מאוד
עוד הערכים של שוויון מגדרי, אז מה לעשות? המדינה לא מתעניינת בזה. אז מי שניסו כל הזמן לדחוף את הדברים האלה, היו ארגוני נשים מקומיים, ולכן היחסים בין אותם ארגונים לבין המדינה, הם כל הזמן עיצבו את האופן שהמדינה הבינה את הנורמות האלה. וכאשר המדינה רואה בארגוני חברה האזרחית סוג של אויב, נכון, כבר אנחנו רואות עלייה של ממשלות ימניות מאוד ושמרניות מאוד שחשניות כלפי ארגוני נשים, אז זאת אולי אחת הסיבות לכך שהמדינה בעצם החליטה שהיא לא מתעניינת בדברים האלה. מעבר לזה, יש לנו סכסוך אזורי, והסכסוך הזה הוא מאוד מאוד חשוב בשביל להבין את האופן שהמדינה, מדינת ישראל מגיבה אל הנורמות האלה. צהל לא מעוניין, או מעוניין לבחור באופן מאוד סלקטיבי כל מיני רעיונות שקשורים לנורמות שקשורות למלחמה ושלום. גם נאטו מתייחסת בצורה חשדנית, מדינות כמו נאטו ומצבאו של נאטו לחלק מהמרכיבים של ההחלטה. ולמרות שמדינת ישראל היא כוח כובש והיא בקשר עם אזרחים כל הזמן, ואפשר היה לחשוב שדווקא הדבר הזה היה צריך להיות מאוד מאוד קוהרנטי וברור ביחסים בין הצבא לאוכלוסייה הפלסטינית, צהל מסרב לעסוק באופן מפורש בהחלטה הזאת. אבל הדבר האחרון שראינו זה שהתערבות של בתי המשפט כן מצליחה איכשהו למתן את כל הפערים. כלומר, עד היום בתי המשפט כן היו איזשהו סעד וניסו לתת פרשנויות להחלטות האלה, כאמור, בצורה לא מספקת. אם אני אחזור ככה על השיח, אז אני אומר, מדיניות בעיניי היא דבר אמיתי. כלומר, אני חושבת שמדיניות היא צריכה, מדיניות צריכה להיות משהו שקוף ואמיתי. וכאשר יש חוק, והחוק קובע שהממשלה צריכה לפעול בצורה מסוימת, אז אני חושבת שאנחנו צריכים לשאול מתי זה קורה ומתי זה לא קורה, נכון? למה זה לא קורה ומה עושים כשזה לא קורה? אני רוצה להראות לכם, אני מראה לכם את הצילום הזה מאתמול, שני הצילומים האלה מאתמול או מהימים האחרונים, שמלמדים אותנו איך השיח, נכון? הוא בעצם לכאורה מעצב את הדמיון הקולקטיבי הרבה יותר מאשר החוק. ואני רוצה להשאיר את זה כשאלה פתוחה, כי אני לא הייתי רוצה לוותר כל כך מהר על המוסדות הפורמליים, בטח לא, גם לא הבינלאומיים וגם לא המדינתיים. מה שראינו בבית הלבן זה לכאורה ארבעה גברים או חמישה גברים שחותמים על הסכמים שאנחנו נקרא להם הצהרת עקרונות, הם לא הסכמי שלום מלאים. הסכמי השלום המלאים יגיעו בעוד שנה בערך, אחרי שיגמרו לדון עליהם, עם כל הסעיפים שלהם. אז אלה רק הצהרת עקרונות, אבל היה רשימה של תודות שנמסרה בנאום של טראמפ. כל התודות היו תודות לגברים, כל מי שהיו מעורבים בניסוח ובכתיבה של ההסכמים הללו, עד כמה שאנחנו יודעות הם גברים, והדבר הזה נעשה בצורה מאוד מאוד סודית, מאוד חשאית, בלי שום השתתפות ופיקוח, גם לא של מוסדות וגם לא משהו הרבה יותר עממי, ובעיניי יש קשר בין הדברים הללו. ואם אתם רוצים לראות איפה נשים כן נכנסות, אז בואו נראה לכם שבשבוע האחרון טיסו צוות של צלמים ודוגמניות מישראל לדובאי. הדוגמניות הללו הצטלמו לקמפיין של הלבשה תחתונה, שזה תחתונים, פיג'מות וכן הלאה. ואז בחלק מה... ולכן אתם רואות, הן לובשות פיג'מות. מי שמחזיקה את דגל ישראל זו דוגמנית בשם מאי, ומי שמחזיקה את דגל האיחוד האמירויות זאת אנסטסיה, שהיא דוגמנית שכמובן היא לא בהכרח ילידית, נכון? כי נשים אולי מדובאי, אני לא יודעת אם הן יכולות לדגמן הלבשה תחתונה. אז אנסטסיה ומאי מחזיקות את הדגלים, ובתוך כדי הצילומים תראו איזה יופי הן מדגמנות לנו. מה זה אומר שלום? אז אני חושבת שזה לא מקרי שזאת חלוקת העבודה, נכון? כי יש לנו פה חלוקת עבודה בין גברים לנשים, אנחנו רואות מי צריכות לעשות מורל ומי צריכים לקבל החלטות, מי לובשות פיג'מות, מי לובשות חליפות, מי בלבשת תחתונה, מי נמצא בבית הלבן. בעיניי זה לא מקרי, ואני חושבת שאין לנו שום דרך אחרת להתמודד עם זה, אלא להמשיך ולדרוש שהציבור יבין ויכיר
גם את החוק הישראלי, גם את החוק הבינלאומי, גם את מה שקורה באירופה ובעולם כולו ב-20 שנים האחרונות. וזהו, אני שמחה שיצא לי לדבר איתכם, ואני מאוד מקווה שמשהו מזה אולי ייכנס לתוך התגובה שלכם והמחשבה שלכם בעתיד. תודה. תודה, שרי. אוקיי, שרי הציגה את החלטה 1325, מהות, מרכיבים של החלטה, והיישום שלה בעולם ובאזור ובארץ, וקשרה את זה עם הנושא של הסכסוך. יש שתי שאלות, שרי, את יכולה להסתכל בצ'אט, אבל בינתיים אנחנו, אני אציג את השאלות אחר כך, אחרי שנשמע את נבילה. נבילה? ערב טוב ותודה על ההזמנה. אני רוצה להתייחס למה שקדם ומה כאילו להמשיך את מה ששרי הציגה. שרי הציגה את ההחלטה שהתקבלה בשנת 2000 במועצת הביטחון, אבל ההחלטה הזו לא התקבלה, לא הגיעה ממאדים, זה הגיע כתוצאה מדרישה של אנשים שהיו שותפות בכל מיני מקומות באזורי סכסוך, וביקשו שיהיה התייחסות לתפקידן של נשים בתוך הסכסוכים. וההחלטה באה כדי להכיר ולהוקיר את התפקיד של הנשים בסכסוכים. שרי דיברה על הארבע פילרס, על הארבע מישורים של ההחלטה התייחסה אליהם, ובעצם בארבע פילרס בנוסף יש את העניין של ה-vulnerability של אנשים, אבל יש עניין של הכוח של אנשים, הכוח של אנשים בזמן סכסוכים ובבניית השלום ובהגדרת השלום. כאילו הקונטקסט של ההחלטה, מתי התקבלה ההחלטה, אבל בארץ כשהתקבלה ההחלטה בשנת 2000, כבר מדינת ישראל הייתה מהראשונים שקיבלו את ההחלטה, והייתה חגיגה כאילו שישראל חותמת על ההחלטה ומממשת את ההחלטה, אבל מאז 2000 עד היום אנחנו רואים בעיה כפי שהציגה גם שרי, שאין אקשן פלן, שאין התייחסות לתוכנית פעולה בתוך שמקדמת את הנשים וחוגגת את התפקיד של הנשים בתוך הקמת השלום, ביצירת שלום, ביצירת תנאים של השלום. אבל גם אני רוצה להתייחס לנקודות השונות שההחלטה הזאת נותנת לנו אפשרות. אחת מהאפשרויות שההחלטה הזאת נותנת לנו היא עניין ברוב, בשיח הישראלי, כשמדברים על ביטחון, דיברו על ביטחון צבאי, על כאילו בדרך כלל לא דיברו על הביטחון האנושי של שמירה על זכויותם של אנשים, וההחלטה הזאת מביאה את הפן הזה של ביטחון כביטחון אנושי, איך שומרים על הביטחון כביטחון אנושי, ובצורה הזאת נותנת לנו אפשרות, היא פלטפורמה שמאפשרת לנו להציג את כל הנושאים שקשורים לפגיעות בנשים. ואני רואה בתפקיד של ארגוני הנשים, וארגוני הנשים הפלסטיניות והיהודיות שהם נמצאים באלטרנטיב קואלישן 1325, שאנחנו בעצם באנו והתמקדנו לשנות את השיח סביב הנושא של ביטחון, מביטחון צבאי לביטחון אנושי, ליצור את השיח על ביטחון אנושי. וכשמדברים על אלימות נגד נשים לדוגמה, לדבר גם על סוגי האלימות השונים, גם אלימות כלכלית שאנשים סובלות ממנה, במיוחד נשים פלסטיניות ונשים בקבוצות המוחלשות, גם אלימות, למשל הרס בתים והשפעתו על הנשים כחלק מהאלימות וחלק מתוצאת הקונפליקט. אנחנו, כל הנושאים הקשורים לסוגיות של הביטחון האנושי של הנשים, הן קשורות להחלטה הזאת, וההחלטה הזאת יכולה למנף את
הדרישה שלנו כארגוני נשים לביטחון, לביטחון הוליסטי, לביטחון אנושי, ועל זה יש את הניסיון של ארגוני הנשים באמת להביא את לשנות את השיח הזה ולהביא את השיח ממקום של ביטחוניסטי, מיליטריסטי, ליותר ביטחון של ביטחון אנושי, וגם מאפשר דרך המעקב שנעשה סביב 1325 לנסות ולעשות אדבוקציה, לעשות אדבוקציה עולמית ומקומית. מבחינת המעקב, הכלי למעקב אחרי מה שקורה ב-1325 הוא על ידי דוח הסידה, דוח של האמנה הבינלאומית למיגור אלימות נגד נשים, מיגור הפרה של זכויות של הנשים, Convention Against All Kind of Discrimination Against Women, שזה הסידו, ובסידו ישראל חתומה על הסידו, והיא חתומה על, והיא מגישה כמעט כל 4 שנים, דוח מעקב על מה המדינה עושה לגבי סוגיות השונות הקשורות בנשים, ובתקופה האחרונה כולל מה היא עושה בעניין של 1325. הדוח האחרון שאנחנו כארגוני נשים הגשנו לאום, זה היה ב-2017, לאחר שישראל הגישה את הדוח הרשמי שלה, ואז באנו והגשנו דוח צלילים, וזה הכלי שלנו כארגוני חברה אזרחית, ארגוני נשים פלסטיניות, שאנחנו משתמשות בכלי הזה מ-1997, מפעם הראשונה שישראל חתמה על הסידו והכינה את הדוח הראשון שלה לוועדת הסידו באום. התאספנו ארגוני חברה אזרחית, במיוחד פלסטינות אבל גם יהודיות, ועשינו דוח צלילים. הדוח הראשון שהוגש ב-97, ומאז אנחנו הגשנו כל פעם שישראל הגישה דוח, אנחנו הגשנו דוחות צליל, והדוח האחרון כלל גם על מה נעשה לגבי 1325, בעצם זה שישראל, למרות החתימה על ה-1325 והמחויבות שלה העולמית ל-1325, היא לא עשתה מה שדרוש, ובמיוחד היא לא הכינה את תוכנית הפעולה ולא התייחסה לנשים ולסוגיות של נשים. יש לציין כאן כשאנחנו מדברות על סוגיות של נשים, כשאנחנו מדברים על הדרה, במיוחד בשיח שאנחנו מדברים עליו, אנחנו לא רק ויקטים, אנחנו לא רק קורבנות, אנחנו בעלות אג'נסי ואנחנו בעלות קול, והקול שלה וחשוב לנו כנשים פמיניסטיות גם להביא את הקול שלנו וגם להשפיע על התוכן שמתייחסים אליו בהשפעת הקונפליקט על נשים. במיוחד, למשל, כשאנחנו מדברים על העוני ומצב העוני בתוך מדינת ישראל, ואחוז העוני בחברה הערבית שהוא הרבה יותר גבוה מאחוז החברה הערבית בתוך מדינת ישראל, אנחנו רואות חלק, הקשר הדוק בין מצב העוני ומצב במיוחד העוני שהוא פוגע בנשים בצורה מאוד קשה, מצב העוני, מצב הנשים בתוך העוני, ומצב חוסר היכולת של הנשים להיות משולבות בשוק העבודה, אלה דברים שהם קשורים לביטחון, ביטחון של הנשים, לביטחון האנושי של הנשים. וכל זמן שאנחנו, והתפקיד שלנו הוא להביא את השיח הזה ולהעלות את השיח הזה גם למקבלי ההחלטות, גם במדינה וגם בעולם, כדי שבעצם תהיה התייחסות אמיתית למצבם של נשים. ולפני 5 שנים היה חגיגה באום על 15 שנה
על ההחלטה הזאת, ורוב הדוחות שהגיעו מעולם השלישי במיוחד, הגיעו על מנשים שדורשות הרחבת השיח וההבנה של תפקיד הנשים בבניית השלום, וההבנה ששלום זה לא רק הסכמי שלום, שלום זה מציאות שמאפשרת ובונה את האפשרות לשלום, שזה גם שוויון, שזה גם חוסר הפגיעה בזכויות של אנשים, וזה גם השתתפות של אנשים, וזה גם מעקב אחרי מה שקורה בתוך האוכלוסיות של אנשים בתוך הארץ. אז אם אנחנו מדברים על המציאות המדירה, יש תפקיד לנו, לנשים שבאות מקבוצות המדרות וכבר קשורות לקול שלהם וקשורות למגמות שקורות בתוך הנשים אצלנו, אנחנו חייבות להעלות את הקול הזה ולהביא את החשיב, ולתרום את חלקנו בהבנת המושגים שמדברים עליהם בהחלטה הבינלאומית הזאת. ההחלטה הזאת מדבר במושגים של peace building. מה זה אומר? זה דברים שאנחנו יכולות גם לתרום, לא רק לקבל את הניסוח של האמנה ואת ההחלטה, אלא גם להכניס לדוחות שלנו, ההבנות שלנו, ההבנות שלנו שאומרות שאי אפשר לבנות שלום בלי לבנות צדק חברתי, אי אפשר לבנות שלום בלי לדאוג לכל הפגיעות בזכויות הנשים, כולל הזכות לבית, כולל הזכות לביטחון כלכלי, כולל הזכות לביטחון בתוך הבית נגד אלימות. ובמיוחד עכשיו, במיוחד בתקופה האחרונה, בזמן הקורונה, אנחנו ראינו שכל ההתייחסות שהייתה בתקופת הקורונה, ההתייחסות הייתה מאוד צבאית, מאוד כאילו, כל המושגים שהשתמשו בהם בתקופת הקורונה, אם זה החמ"לים, אם זה הממ"לים, אם זה כל המבניות שנבנתה כדי לטפל בקורונה, נבנתה במושגים צבאיים ולא במושגים אזרחיים, ולכן אנחנו היום נמצאות גם כן, ולדעתי אנחנו סובלים במדינה מחוסר טיפול נאות בתוך התקופה הראשונה והסגר הראשון, וגם לא למדנו מהסגר הראשון את המחסור שהיה בהתייחסות לשיח אזרחי ופיתוח מוסדות אזרחים לטפל במשבר, ולכן בעצם אני, וזה לא במקרה, זה מאחר וכל השיח בתוך המדינה הוא שיח מאוד מאוד צבאי, ותפקידנו הוא לעורר את הציבור ולעורר את מקבלי ההחלטות, גם להביא את השיח הזה לתוך למקבלי החלטות ולדאוג שישנה התייחסות כוללת הוליסטית לביטחון האנושי של הנשים. אז לכן בעניין של למרות שישנה הדרה של הנשים, וישנה הדרה של זכויות הנשים, וישנה הדרה של הסוגיות הקשורים לחיים היומיומיים של נשים, בכל הטיפול, ובדוגמה בקורונה נתתי דוגמאות, ואפשר לתת ניירות עמדה שפיתחנו בזמן הקורונה, סביב מה שהיה חסר במדיניות, בהתייחסות לנושאים שונים, שהיו קשורים לחייהם של נשים, כולל עניין איך מטפלים בנשים
בזמן הקורונה והאלימות, איך מתמודדים עם נשים שחוצות בתוך מוסדות, איך מתייחסים לנשים שנשארות בלי תעסוקה, איך מתייחסים לנשים, כאילו, בכל נושא ונושא, זה נושא קשור לביטחון, קשור לביטחון של נשים. ובמחקר האחרון שעשו בכנסת, במחקר הכנסת על עניין של ביטחון הנשים, התברר שנשים ערביות בתוך ישראל הן הכי סובלות מחוסר ביטחון, ולכן עד כמה וכמה חשוב לי וחשוב לנו כנשים פלסטיניות להביא את הכלי הזה, להשתמש בכלי הזה כדי להרים את הנושא של ביטחונם של נשים, כאשר בשיח שלנו ובהבנה שלנו הביטחון הוא מאוד חשוב, אבל הוא חייב להיות פוליסטי, חייב להתייחס לביטחון הכלכלי, לביטחון האנושי, לביטחון בבית, לביטחון ברחוב, ולא רק לביטחון הצבאי. כמו שחשוב לנו להגיד ששלום בונים גם בתוך הבית, ולא רק עם מדינות אחרות, ולכן peace building והבניית השלום הוא דבר שדורש הרבה מחשבה והרבה טיפול, ואשמח להיות שותפה בזמן הנשאר בשיח על הנושאים האלה והחשיבות של הנושאים האלה, ואיך אנחנו יוצאים מרחבים שמאפשרים את התובנות האלה ומתרגמים את התובנות האלה למעשה בתוך השטח. ואחד מהתרגומים, הם מדברים על שיח במדיה, אז חשוב ההתייחסות לכל הנושאים האלה בכל התובנות שנוצרו במשך 20 השנה האחרונה, אבל בתוך 40 שנה האחרונה של מאבק של אנשים בתוך נגד אפליה נגד נשים, חייבים להכניס אותם ולמסגר אותם במסגרת ההחלטה של 1325, 5 ו-8 ההחלטות שבאו אחריה, שתרגמו את וחזקו החלטות ספציפיות שהתייחסו לנושאים ספציפיים שפגשו במשך השנים, ולדעתי יש עוד הרבה מההחלטות שצריך לקבל גם באום וגם בכלל כדי לאפשר באמת שילובן בהתייחסות מגדרית שוויונית למכלול המציאות שאנחנו חיים בה. תודה. אוקיי, שמענו מנבילה, דיברת על התפקיד של אנשים גם ביצירת ההחלטה עצמה, וגם אפילו איך מפרשים את המושגים שלום וביטחון, וגם שמענו ממך את הקישור בין ההחלטה לבין הממד המעמדי, אפשר להגיד, כל הזכויות החברתיות והכלכליות והלאומי. אוקיי, עכשיו אני אגיד את היו כמה שאלות מהמשתתפים, היו שתי שאלות לסרי. מה קורה עם זכויות האדם וזכויות נשים, מה שדיברנו, או יישום ההחלטה הזו באזורים של סכסוך שאי אפשר לכפות או אפשר למנוע? ורוני, והשאלה מרוני, לדוגמה בדאעש בסוריה, או באזורים של בסוריה, איפה שיש מלחמה ואין כוח חיצוני, אום או מישהו אחר, מה קורה שם? השאלה הראשונה, האם אפשר להבין או להתייחס ליישום של 1325 ולהגיד שזה קשור לתרבות? נגיד בסקנדינביה הנשים הן יותר מעורבות, כאילו היישום הוא יותר, אפשר לראות אותו שם, יכול להיות שזה קשור לתרבות של החברות שם. זה שאלה, שתי שאלות לסרי. שאלה משותפת, איך אתם מעריכות את נשים למען שלום? מה איתם בהקשר הזה? ואם אתן יודעות על מספרים של נשים מגשרות, או כאילו
מגשרות בסכסוכים בכלל, לא רק בסכסוכים מדינתיים. וזה שתי שאלות אלה לשתיכם, ועוד שתי שאלות לנבילה. אם את יכולה קצת להגיד אם יש בחברה הערבית בארץ, אם יש ארגונים או מפלגות שכן חושבות ומסכימות עם מה שאמרת, שאפשר לשתף אותה פעולה. וזו שאלה של יעל. ואוקי בסוף גם שואלת איך נשים ערביות, פלסטיניות ויהודיות מתייחסות ל-1325, ומקצת את יכולה לספר על המחלוקת בהתייחסות הזו. תפדלו, שרי. אז אני אתחיל מהסדר שאני זוכרת, אני אתחיל בשאלה, יש לנו מחקרים מהשנים האחרונות שמנסים לראות כמה נשים היו שותפות במשאים ומתנים בתהליכי שלום. יש, אני לא יודעת אם אתם יודעים, אבל יש, יש לנו רישום של כל, של כל הסכמי השלום שנחתמו מאז, בעשרות שנים האחרונות. אז אנחנו יודעות שהמספרים, שעד לפני 20 שנה היינו בערך על 99% גברים ואחוז אחד נשים, עכשיו אנחנו ממש השתפרנו והגענו בערך ל-92% גברים ו-7% נשים, אז על זה אנחנו נמצאות שם. כלומר, כל המאמצים המטורפים שנעשו מביאים לעלייה של אחוזים קטנים, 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 זה א', אבל יש עלייה, אבל זאת המגמה, כלומר, קצב מאוד מאוד איטי. הדבר השני, השאלה השנייה שנשאלתי, טוב, אני אגיד משהו על דאש וסוריה. 20 שנה, כשהתקבלה החלטה של 1325, אז היא התקבלה בעקבות הטראומה הגדולה של האונס ההמוני של נשים במלחמות בבלקנים, וגם האלימות הקשה מאוד נגד נשים ברצח העם ברואנדה, בג'נוסייד, ואלה היו הניסיונות שעיצבו את, את כל תחושת הדחיפות הנוראית שחייבים להתייחס למה שקורה לנשים באזורי סכסוך. מה שקרה מאז זה שכמובן נהיו מלחמות אחרות, ובכל מלחמה יש איזה משהו חדש, והמשפט הבינלאומי, כמו המשפט המדינתי, צריך להתאים את עצמו למציאות. אז אנחנו ראינו את המלחמות הנוראיות ברפובליקה הדמוקרטית של קונגו, למשל, בעשור של עד 2006, מ-2000 עד 2007-2008, אפשר להגיד, שבהם היה אונס ממש ממש רב של נשים, ובכלל באפריקה מדרום הסהרה, בכל העשור ההוא. ובאמת בעשור האחרון, אז אנחנו רואים שהמלחמות הכי, הכי קטלניות שיש לנו בעולם זה מלחמת האזרחים בסוריה, והמלחמות השונות שקשורות לדאש, בכל מיני אזורים, כולל בבוקו חראם בניגריה, ובכל האזורים האלה יש אלימות קשה מאוד כלפי נשים ונערות. אז מה עושים? מה שעושים זה בעצם בזכות זה שיש לנו נורמות בינלאומיות, אז אפשר לתת לנשים הרבה, נשים פליטות למשל, או נשים שמגיעות למדינות אחרות, אפשר לתת להן סעד ואפשר לעזור להן. חוץ מזה הצלב, אני חושבת שהצלב האדום עובד, הבינלאומי עובד על תביעה לבית הדין, לבית הדין הפלילי הבינלאומי נגד דאש, לייצר שבסופו של דבר יהיה טריבונל, לבית, לפשעים בכיוון הזה, ואפשר להרחיב על זה, אבל נעשים כל מיני צעדים, כמובן שזה לא מספיק, כלומר, אין ספק שזה לגמרי לא מספיק. הייתה שאלה לנשים עושות שלום, אני אגיד שבמעקב אחרי התפתחות של תנועות שלום של נשים בישראל פלסטין, אז אנחנו רואות ש... בסוף שנות ה-80 ובמהלך שנות ה-90, עד תחילת שנות ה-2000, קמו בישראל הרבה מאוד תנועות שלום של נשים, אבל בעשור האחרון קמה רק תנועה אחת, נשים עושות שלום, וזה קצת מדאיג, כי בעצם אומר שנשים ישראליות לא מתעניינות, גם פמיניסטיות לא מתעניינות בשלום, לדעתי, ואולי זה אומר משהו על המצב של ה... אזור והמצב של הסכסוך והייאוש או משהו כזה. תודה, שרי. דווקא אני חושבת שכשאנחנו מדברים על סוריה, אז אחת מהדוגמאות שלכן אמרתי, ההבנה של
1325, והמושגים של peace building וביטחון, ולתת להם את הפירוש של אנשים, מאוד מאוד חשוב, בגלל שזה יאפשר גם וירחיב את המושג אצל מקבלי ההחלטות. אז אחת מהדרכים הייתה למשל, שארגון קבינה תל קבינה, שזה ארגון שוודי שתומך בנשים במזרח התיכון ובאזורי קונפליקט, תמך בכמה דוחות, ואחת מהדוחות שהוגשו ב-15 שנה באום, בחגיגה של 15 שנה, זה היה מסוריה, ובדוח הזה נתנו 100 דוגמאות של נשים שתורמות לפיס בילדינג בתוך הקהילות שלהן, והדוגמאות הן מאוד מאוד רבות ומרובות, והן קשורות גם עוד פעם למושג שביטחון זה ביטחון אנושי ולא רק ביטחון צבאי, ולהשתתפות בקונפליקט וביצירת הפיס בילדינג ובניית השלום, זה לא רק השתתפות במסע ומתן. הבעיה שבחלק מהשיח הולכים ומצמצמים עניין של ההשתתפות להשתתפות במסע ומתן, וזה מפנה את הדיון למקומות אחרים. לעומת זה, כשאנחנו באים מהשטח ומארגוני נשים שפועלות בשטח ומנסות להביא את השיח של הארגונים, אז ישנה התייחסות הרבה יותר כוללת למושג של שלום ולמושג של ביטחון. למשל, אחת מהיוזמות היפות שהיו ב-2006 של 1,000 נשים לנובל פיס פרייז. בתוכנית הזאת לקחו 1,000 נשים מהעולם, אני הייתי אחת מה-8 שנבחרו בישראל, נתנו 1,000 נשים שכאילו הציעו את מעמודתם לנובל פיס פרייז, ובעקבות הפעילות הזאת, הנובל פיס פרייז נתן בשנים אחרי 2006 עוד כמה פרסים לנשים. אבל מה שיפה בתוך היוזמה, שהם לקחו נשים שתורמות לשלום בדרכים השונות, במעורבות קהילתית, במעורבות כלכלית, במעורבות אנושית, במעורבות באלימות, במעורבות בסכסוכים, במעורבות בכל תחומי החיים, בחינוך, בפיתוח כלכלי ופיתוח אזורי, בכל התחומים של החיים שנשים משתתפות בהם, ובצורה כזאת הן תורמות לפיס בילדינג. אז אנחנו שמשתמשים במושג פיס בילדינג, זה התובנה הזאת, ההבנה הזאת, שכל פעילות של נשים שלוקחת אחריות על עצמה ועל הסביבה שלה, זה פעילות של הבניית השלום בהמשך. והדוגמה של המאה דוגמאות מסוריה באמת הייתה מאוד, נתנה מאוד השראה, וזה קשור לשאלה שבתרבות. אם אנחנו מדברים על ייצוג במסע ומתן, אז כן נכנסים לעניין של תרבות, אבל אם אנחנו מרחיבים את המושג ומרחיבים את ההבנה שלנו לבניית השלום, אז אנחנו בעצם מרחיבים גם כן ונותנים הכרה בתרומה של אנשים ובהשתתפות של אנשים בכל מאבקי החברות המוחלשות ובכל המאבק הכלכלי והמאבק האנושי והמאבק לבניית הבית. למשל, כשעשינו קמפיין בעניין של הרס בתים, אנחנו הבאנו סיפורים של 3 נשים או 3 אזורים של נשים, נשים של אל-עראקיב, נשים של אום אל-חיראן ונשים בכפר קאסם, שבעצם סיפרו את הסיפור שלהם עם הרס הבתים. בחברה הפלסטינית בישראל, נשים הן בונות את הבתים, הן משתתפות פיזית בבנייה, הן משתתפות בתכנון ובבנייה ולוקחות אחריות, אבל ברגע שיש הרס של הבתים, אנחנו רואים את השיח משתלטים עליו הגברים ומשתלטים על מביאים לבמות את הגברים ולא מביאים נשים לדבר על מה זה אומר להם בית ומה זה אומר להם בניית בית ומה זה אומר להם הרס הבית. וכדי לשנות את השיח אנחנו עשינו את הקמפיין אשמעה, שזה בעצם מספר את הסיפורים של הרס הבית והשפעתם של הנשים. לגבי
נשים ערביות, כאילו מה קרה לגבי הבדלים בין נשים ערביות ונשים יהודיות. בישראל הוקמה קבוצה שאחרי ה-2000 הוקמה קבוצה לכתוב תוכנית action plan, תוכנית פעולה להגיש לממשלה, כאילו הצעה מארגוני חברה אזרחית. ובתוך ה-action plan הזה, בתוך הקבוצה הזאת, הייתה קבוצה מאוד הימוגנית, והייתה בעיה שהדירה את הנשים הפלסטיניות מהשיח מאחר, והדירה השיח על הקונפליקט, על הכיבוש, על המשך הכיבוש, ועל הבעייתיות שקיימת בהמשך הכיבוש, ומה זה משפיע על כולנו, גם על נשים פלסטיניות בשטחים וגם על נשים פלסטיניות בישראל. ובעקבות זה, ואחרי 15 שנים בעצם, אנחנו הקמנו את הקבוצה האלטרנטיבית 1325. הקבוצה האלטרנטיבית ישנם גם ארגוני חברה אזרחית יהודים, יהודיות, פמיניסטיות יהודיות, וגם פמיניסטיות פלסטיניות שהסכימו ומסכימות שצריך להתייחס לביטחון באופן אנושי, שצריך להתייחס לכיבוש, שצריך לקבל, כאילו, אי אפשר לא לדבר, אנחנו, כאילו, החלטה היא מתייחסת לקונפליקט, ואנחנו כשדנים בקונפליקט והשפעתו, לא לדבר על הדבר הבסיסי, שזה המשך הכיבוש והמשך הדיכוי בתוך השטחים, זה דבר שמאוד לא יכלנו להסכים לו, ולא הסכמנו במיינסטרים, בקבוצות השונות שהתאספו כדי לכתוב את התוכנית הפעולה, לא יכלנו להיות חלק, ויצאנו מתוך הקבוצה הזאת, והקמנו את הקבוצה האלטרנטיבית, והגשנו נייר עמדה, דרך אגב, אני יכולה לשלוח לכם את נייר העמדה בערבית ובעברית, נייר העמדה שלנו קבוצה אלטרנטיבית שדיברה על ההבנות שלנו מ-1325. אני חושבת בזה, כן, נשים, אז התייחסתי בעצם בערבית לכל הנושאים שקשורים אליי. כן, את רוצה להגיד משהו על כאילו ארגונים ומפלגות בחברה הערבית? כן, ארגונים בחברה, אז אני אמרתי, 1325, הקואליציה האלטרנטיבית היא קואליציה של 16 ארגונים יהודים וערבים שמאוחדים ביחד וכתבו נייר עמדה משותף על ה-1325 ומנסים להפיץ את השיח סביבו, ועכשיו אנחנו מכינים גם שיח נוסף לקראת ציון 20 שנה להחלטה ואיפה אנחנו בארגוני הנשים, איפה אנחנו מההחלטה ומה השגנו מתוך ההחלטה. זה יהיה דיון בנובמבר שאנחנו מתכננות אותו, גם יהודיות וגם ערביות, ואני חושבת שישנה בהחלט שיתוף פעולה, הם למשל בחדש, בהחלט כשהייתה עאידה תומא סלימאן יורית של ועדת מעמד האישה, היא עשתה כמה וכמה דיונים סביב הנושא של 1325, כולל דיונים הם שהשתתפו בהם ארגונים של החברה האזרחית והממשלה, ובמיוחד לאחר הדוח שהוגש ב-2017 לאום בסידאו, אז אחרי החזרה מהאום הזמינה את כל הארגונים שהיו שותפים להגשת הדוח, הדוח הממשלתי ודוח הצלילים לדיון בכנסת, וקיים שיח בתוך הכנסת במיוחד בתוך חדש בנושא של 1325 והשפעתו של על נשים. ובעצם המחקר שסיפרתי עליו על ביטחון של נשים יזמה עאידה תומא סלימאן בתוך הכנסת, שעשה הפעם הראשונה הוא עשה התייחסות לקבוצות מוחלשות שונות, שלקח גם קבוצות של מיעוט
בתוך הקהילות השונות בתוך הארץ, גם ושאל את הנשים על, ועשה מדד למידת ההרגשה של ביטחון בתחומים השונים שאנשים חיים בהם, בחיים השונים של אנשים. אז כן. יופי. היה משהו על היישום, כמעט, לא, בקשר לה, יש שאלה מענת, איך אפשר להסביר, אפשר להבין, מבחינה אחת, כאילו מכירים בהחלטה, אבל ביישום לא, לא מיישמים. איך אפשר להבין את זה, וגם משלימה, כאילו אפשר, איך אפשר להכניס נשים בעמדות כוח, בעמדות של החלטה, כשהחברה כולה היא חברה זכרית. גברית. כן. אני חושבת שבהחלט, אנחנו, עוד פעם, כשאנחנו מדברים על השתתפות, וברגע שאנחנו מבינים שההשתתפות היא לא רק בכנסת או במועצות המקומיות, אלא ההשתתפות חייבת להיות בכל תחום ותחום מהחיים. וברגע שאנחנו מתחילים לפרק את המושג של השתתפות ולרדת בו, אז אנחנו יכולים לראות דוגמאות שונות של השתתפות. ואם אנחנו מתחילות לראות את הדוגמאות השונות וחוגגות ומפרגנות ולוקחות ומתייחסות להשתתפויות השונות בתוך הקהילות השונות של נשים, אז זה דרך, וזה דרך ארוכה כדי להגיע באמת לייצוג שוויוני ולאפשרות של ייצוג שוויוני. אבל אני חושבת הדבר הבסיסי ביותר הוא לשנות את השיח. קבלת החלטות לא נעשית רק במועצות מקומיות ובכנסת. קבלת החלטות נעשית גם בבית, במקומות עבודה, בוועדות השונות, בהתארגנויות הקהילתות השונות. וברגע שאנחנו מתחילים להתמקד במקומות האלה, אנחנו רואות הרבה יותר נשים והרבה יותר משתתפות של נשים. אבל אין אצלנו בארץ מנגנון שמאפשר קידום של הנשים או שדרוג של ההשתתפות של הנשים לאורך השנים, ולכן הרבה נשים שהן מתמודדות לבד ללא תמיכה ולא ארגונים שיתמכו ויעודדו, הן מתמודדות עם אתגרים גדולים, ובצורה כזאת הן גם כן לא מצליחות להגיע למקומות, לקבלת החלטות הגבוהים ביותר. אבל אני חושבת שזה תהליך שדורש גם שינוי בשיח וגם שינוי במוקד, בהתמקדות. אנחנו צריכים כשמדברים על participation, כשמדברים על השתתפות, אנחנו צריכים לפרק את המושג ולהתחיל להראות ולהתחיל לדבר על השתתפות ברמות השונות ובמקומות השונות, ובצורה כזאת לשנות את השיח סביב השתתפות נשים. וההצלחות שלנו בנושא, כאילו עבדנו בכמה פרויקטים שקידמו גם נשים בבחירות מקומיות, הצלחנו לשנות, והשנה האחרונה, כאילו הבחירות האחרונות במועצות המקומיות, היה שינוי די מהותי באופי ההשתתפות של אנשים ובמספרם, לא רק מספרית אלא איכותית. הרבה קבוצות ומפלגות בחרו בנשים לעמוד כראש לרשימה שלהם במועצות המקומיות. זה דבר שלא היה בשנים קודמות, אבל בבחירות קודמות, אבל בבחירות האחרונות כן היה שינוי, ואנחנו ממשיכות בארגונים, בארגון נשים נגד אלימות במרכז התפולה ועוד קבוצה של ארגונים, אנחנו ממשיכות בתמיכה בנשים שנבחרות ומלוות אותם ומדריכות אותם ומקוות שהם ימשיכו את הדרך, כדי שתוכלנה גם כן להצליח ולא להתמודד לבד עם האתגרים הגדולים שהם רואים בתוך העשייה שלהם. שרי, את רוצה להתייחס, ואני רציתי להסיף עוד, יש שאלה בקשר, את דיברת על
ארגוני נשים, אני קורא שיש שלום, ואז יש שאלה, מה את חושבת על לוחמות בצבא, שהן נוסעות? כן, ראיתי את השאלות. כן, כן, בבקשה. אני אגיד משהו על העמדה שלי, והעמדה שלי בעניין הזה. כל מה שאנחנו יודעות, מאז שנשים מצטרפות מאז שנשים הצטרפו לעולם הציבורי, זה אנחנו מגלות שנשים, מה לעשות, כמו גברים, יש להם הרבה מאוד דעות, יש להם הרבה מאוד דברים שהן רוצות, יש להם אי-הסכמות, וחלקן רוצות להיות לוחמות בצבא. המספרים האלה הם קטנים, בכל העולם אנחנו כנראה עומדות על משהו כמו 5%, 10%, לא, משהו כמו 6%, אין לנו יותר מזה. אז יכול להיות שיש 6% מהנשים בכל העולם שרוצות להיות לוחמות. ויש נשים שרוצות להיות אימהות, ויש נשים שלא רוצות להיות אימהות, ויש נשים שמאמינות בשלום ומוכנות למות כדי שיהיה שלום, ויש נשים שלא מוכנות להתעסק בפוליטיקה בכלל, ואנחנו צריכות להבין את זה. כאילו, העניין הוא שכשאנחנו מסתכלות לרוחב, על כל הניסיונות להתמודד עם החלטה 325, מה שאנחנו רואות זה מגוון מאוד מאוד גדול של תגובות. למשל, בשוודיה, ששם שוויון מגדרי זה משהו, זה קשור לזהות גם הפוליטית וגם התרבותית. אני לא טוענת שהשוודים במהותם יותר פמיניסטיים, אבל אני טוענת שזה חשוב להם. תרבותית זה חשוב להם ופוליטית זה חשוב להם. אבל שרי, אם אפשר לא למדוד לראייה רוחבית ולארצות כמו שוודיה, אני מדברת על מדינת ישראל, השאלה שלי אם אנחנו, ארגוני הנשים או נשים כמוך, רגע, אני רוצה לעודד את זה או לא לעודד את זה? אני רוצה לגמור את הדוגמה ממה שקורה בשוודיה. שוודיה היא מדינה שמאז 2014 יש לה מה שנקרא Feminist Foreign Policy, מדיניות, הם המדינה הראשונה שיצרה מדיניות חוץ, שקוראים לה באופן מוצהר מדיניות חוץ פמיניסטית. תשאלי אותי מה זה אומר Feminist Foreign Policy, אני לא בדיוק יודעת, אבל יש הסבר מאוד יפה בדף של אתר משרד החוץ השוודי, ושוודיה היא עדיין מדינה שהיא אחת המדינות שמייצאת נשק, החמישית או השישית בעולם, נכון? עכשיו, זה לא מפריע לשוודיה להיות גם מדינה שהיא מה שנקרא חלוצה בתחום של מדינת חוץ פמיניסטית, וגם להיות סוחרת נשק הכי גדולה בעולם מספר 5. לא מפריע. אולי כן מפריע, אולי לא מפריע. הסתירות האלה, הבעיות האלה נמצאות בכל מיני רזולוציות, בכל מיני מקומות. עכשיו, זה נכון שאנחנו בישראל, אנחנו צריכות להתמודד עם המציאות הישראלית, שבה יש היסטוריה של מדינה מאוד מיליטריסטית, גיוס חובה, גם של נשים, גם של גברים, זה מאוד חריג, רק בצפון קוריאה יש את זה, פחות או יותר. אנחנו יודעות שהסיבה שרק גברים מתעסקים בהסכמי שלום, זה בגלל שרק גברים מתעסקים בביטחון. אנחנו יודעות שהחלוקה הזאת היא עמוקה, ואנחנו יודעות שרוב האנשים בישראל מקבלות אותה כדבר שהוא בלתי ניתן לשינוי. עכשיו, אנחנו, להגיד לך שיש לי את הפתרון, זאת שאלה ממש ממש, זאת שאלה מצוינת. אני חושבת שאנחנו, ככל שאנחנו נמשיך לעבוד למען שוויון עמוק בין נשים וגברים, בכל התחומים, יש סיכוי יותר טוב שאנחנו מגיע גם לשם. אני כן חושבת שהפתרון הוא פתרון שאנחנו חייבות להסתכל עליו כל הזמן מכל הכיוונים. איך אנחנו גם מגדילות השכלה של נשים תיכונית, איך אנחנו גם מגדילות, מצמצמות עוני, איך אנחנו גם מסייעות לנשים להגיע לעצמאות כלכלית, איך אנחנו עושות את זה על כל הסקטורים, גם נשים פלסטיניות, גם נשים עולות, גם נשים יוצאות אתיופיה, כל הסקטורים, גם נשים אזרחיות, איך אנחנו דואגות שכל הנשים בישראל, וגם גברים מקבוצות מסוימות שעדיין אין להם מספיק השכלה או אין להם הזדמנויות, איך מגיעים למקום שיכולים לחוש את עצמם כמי שרוצים ומעוניינים ביציבות פוליטית, במערכת דמוקרטית, וכמובן בצמצום של מלחמה. אז הדברים האלה לא מנותקים, בעיניי. אני לא יודעת אם זה עונה על השאלה, אבל אני חושבת שהמאמצים כאן הם מאמצים מאוד מאוד רחבים, וכמובן להכיר בזה שבכל אזורי סכסוך יש נשים שהן לוחמות, וצריך להתייחס לצרכים שלהן.
אחרי מלחמה, תוך כדי מלחמה. יש נשים לוחמות, בלי קשר למה אחרות חושבות. כן, אבל אני חושבת שהשאלה היא לגבי, כאילו, בעמדה הפמיניסטית שלי, אני רוצה להגיד שהעמדה הפמיניסטית שלי היא שרוצה לשנות בצורה מבנית, להגיע לשינוי מבני שיאפשר את השוויון ויאפשר את השלום, אני חושבת מוסדות כמו הצבא ומוסדות שהן משמרות את המציאות ומשמרות את הכיבוש ומשמרות את הדיכוי, אני לא רוצה להיות בהם, כאילו, אני כפמיניסטית לא ראה שנשים צריכות להגיע או לחדול, להשתדל להגיע גם לשותפות בתוך המוסדות האלה. אני חושבת, אני אתן דוגמה גם לגבי הקורונה. למשל, בזמן הקורונה שהיה שיח על המל"ל שכולו היה גברי ואין ייצוג של נשים, אז היה שיח והייתה דרישה של כמה מארגוני הנשים, בואו ניתן שמות של נשים שיוכלות להיות במל"ל, לקבל החלטות בתוך המל"ל. ואחת הטענות שלי, אמרת כתשובה, הייתה, אנחנו לא חייבות להיות בתוך המל"ל, אנחנו יכולות ליצור מרחבים אחרים באלטרנטיבה אזרחית, אלטרנטיבה פמיניסטית, שתאפשר גם לנשים וגם לגברים להיות בתוכה. אז לכן אני חושבת הצבאיות והצבא והשימוש בצבא מבחינה פמיניסטית הוא משמר את הדיכוי ולא מאפשר את השחרור שאני צריכה כפמיניסטית. ולכן אני לא מסכימה לגמרי עם שרי שזה דבר, כאילו, צריך לקבל מה שקיים. מה שקיים, אנחנו כפמיניסטיות יודעות להגיד מה צריך לשנות גם בקיים, ואיזה מבנים אנחנו צריכות לקדם גם בתוך המבנים מסביב, גם אם אנחנו לא שותפות בהם, ואני לא שותפה בצבא בכלל מעצם היותי פלסטינית, אבל יש לי דעה בעניין, ואני חושבת הדעה שלי היא דעה פמיניסטית שמאוד... שיש כיוונים פמיניסטיים שונים, אבל אני חושבת שהשיח מאוד חשוב שגם להביא את הקול הפמיניסטי שאומר שאנחנו לא צריכים לקבע את המבנים הקיימים ולא צריכים לדרוש שוויון בתוך המבנים הקיימים, במקומות מסוימים אנחנו צריכים לשנות את המבנים הקיימים. נבילה ושרי, אני רוצה, אם אתן יכולות להתייחס לקול הפמיניסטי, אנחנו דיברנו קול פמיניסטי רשות מחוקקת, רשות מבצעת, חברה אזרחית, אבל רוצה קצת לקשור את זה עם התוכנית שלנו, עיתונות. מה אתן חושבות? עיתונות שאני, בין היתר, יש הרבה עיתונאיות גם שם. כל השיח שדיברנו, איך זה משתקף, איך זה עם העיתונות הערבית בתוך ישראל או העברית, אתן מרוצות מה שקורה, איפה המקום, כאילו כל השיח שדיברנו, עד כמה שהוא נמצא שם, ומה אפשר לעשות? אני, אם מותר לי, אני חושבת שאני לא עשיתי מחקר אחרון על מה השיח הקיים היום בתוך אבל כשמישהי צורכת מדיה ועיתונות, אני לא רואה מספיק נוכחות של השיח שאנחנו מדברות עליו, שאני מדברת עליו, נמצא לא במדיה הערבית ולא במדיה העברית, ואני חושבת חלק מזה גם כן בזכות זה שהאנשים שנמצאים בתוך המוסדות, כאילו, טבע המדיה הערבית הוא טבע מסחרי, וטבע המדיה העברית הוא מסחרי, ולכן זה בעצם ההתנהגות היא התנהגות מסחרית ולא אידיאולוגית, ואז כן הקול שלנו מגיע מדי פעם, במקרים של השמיני במרץ, ב-25 בנובמבר, אבל הוא לא חלק בלתיים בתוך השיח הקיים, ולכן אני חושבת קורס כזה שאתם עושים,
זה יכול לאפשר פתח שהמשתתפים והמשתתפות שנמצאים בקורס הזה יובילו דרכים חדשות, יובילו שיח חדש. אני חושבת, יש לנו את הטלוויזיה החברתית, את חלק מהעוקץ וחלק מהגורמים עיתונאיים שלקחו על עצמם שיח אחר ופיתוח שיח אחר, אבל הם נשארים בצערי עד עכשיו, הם נמצאים בפריפריה של המדיה הישראלית, וצריך לנסות ולהיכנס גם למיינסטרים בעיתונות הרגילה, ולשנות את גם שם את המציאות ואת השיח. ראי? אני חייבת להודות שאני לא צורכת כמעט עיתונות ישראלית. אני מרגישה שהעיתונות הישראלית היא פוטנציאלית, היא קטנה, היא מתעסקת כל הזמן בכל מיני דרמות קטנות כאלה, כמו באיזה כפר. זאת אומרת, יש איזה, מישהו אמר משהו, וכולם מתחילים לדבר על זה. ובעצם, אם אני רוצה לדעת על תהליכים גדולים שמתרחשים בעולם ומורכבים, אז אני לא יכולה לקרוא עליהם בישראל. וזה עצוב. אז זה משהו אחד. בדוגמה? אני רוצה לספר לכם, משהו שקרה לי, ממש קצר. לפני כמה שבועות אני פגשתי עם מישהו, איש ממש ממש נחמד, שהגיע לעזור לי בשיפוץ בבית, מאחד הכפרים בצפון, והוא סיפר לי סיפור מאוד מעניין. שיש לו אישה שנייה או שלישית או משהו כזה, שמחכה לו בירדן, והיא בעצם סורית, והוא נשוי לה, והיא סורית, היא סורית בת 25, ואנחנו מתחילים לדבר על סיפור החיים של האישה השנייה או השלישית שלו, כי יש עוד אחת, עוד אישה שהיא סורית. ואז אני לומדת שהפליטות, מסתבר שהפליטות, חלק מהפליטות הסורית, אני יודעת שפליטות סוריות שהגיעו לירדן, הרבה מהם נסחרו לתעשיית המין, דרך ערב הסעודית ודרך איחוד האמירויות ודרך בחריין, נמכרו לגברים סעודיים, נגיד, לקצת זמן, גורשו, נשארו בלי ילדים, עם ילדים, ואז בסופו של דבר מצאו את עצמן באמן, בירדן, או יכולות לחזור לסוריה, לא יכולות לחזור לסוריה. אנחנו מדברות על דור שלם של נערות ונשים צעירות, שיצאו מסוריה כפליטות, והיום נסחרות למטרות של נישואים וזנות ומין ומועדונים בכל המזרח התיכון. ומסתבר שגם גברים ישראלים מתחתנים איתן. ידעתם את זה? כמה מכם ידעתם את זה? אוקיי, זה דוגמה. אמפיריקס, זה מה שסיפרתי לכם, החלטה 325, זה החלטה 325 בחיי היום-יום. אני יושבת עם הבחור הזה, עם האיש הזה, ואני מסופרת לו, אני מראה לו, תראה, האישה הזאת שאתה התחתנת איתה, שיש לך תינוקת איתה, או אין לך תינוקת איתה, לא משנה, באמן, ואתה חושב להתחתן איתה, וקיבלת אישור של בית הדין השרעי בבאר שבע, יש לך השנייה, האישה הזאת היא מסחרה, היא פליטת מלחמה, והיא קלאסיקה 325. אבל אף אחד בישראל לא יודע את זה. אף אחד גם לא יודע לתת איזה שם. אף אחד גם לא יכתוב על זה בעיתון. אבל אלה דברים שקורים. איכשהו, בשביל לחבר את כל הנקודות, אנחנו צריכים שאתם בתור עיתונאיות או עיתונאים, אתם תדעו מה קורה בעולם. אני מלמדת 20 שנה את הדברים האלה בקורסים שלי. שום דבר לא משתנה. כלום. אף אחד לא יודע שום דבר. צריך כאן מאמץ גדול להעביר אינפורמציה עמוקה. זה תפקיד העיתונאים. נכון, זה תפקיד של עיתונאים. זה פשוט תפקיד של עיתונאים. ואמן לא רחוקה מכאן. נכון. כן, אני בעצם רוצה גם להתייחס למה שהדברת אמרה, ש... אני גם למדתי בחלק מ-Women's and Peacebuilding, וכשאני מקשר אותו לחברה שלי, שאני בא ממנה, אז אני לפעמים חושב שכדי להתגבר על הקונפלקט ולפתור את הקונפלקט הפמיניסטי, או אני קורא לו Human Rights Conflict, כי זה לא ממש... רק זה נכון שזה שם את האישה תחת דגש,
אבל זה גם חשוב לכל מי שמעוניין ב-human rights, לפתור את הבעיה של האישה. עכשיו, בגלל שאני פלסטיני, אז אני רוצה לדבר יותר על הבעיה הזו מפלסטינים point of view, וזה מאוד חשוב לי. ואני מודע לבעיה של של הסוריות, ולא רק סוריות, גם קבוצת נשים ערביות / מוסלמס גדולות שסבלות מהעניין הזה. אז השאלה שלי, האם מה שנקרא קבוצות זכויות נשים חושבות לכלול גם גברים באקטיביטיז שלהם, כי לצערי עדיין לגברים בחברה הפלסטינית הערבית, גם הישראלית, אבל אני רוצה להתמקד על החברה הערבית, לגברים יש את היד העליונה, את ה-upper hand, והם יש להם את הכוח, גם, לצערי, unfortunately, זה לא שאני, דבר שאני גאה בזה, אבל להם יש כוח יותר להשפיע בדעה הזאת. האם הקבוצות הפלסטיניות שעובדות בתחום, ה-women equality, או gender equality, האם לוקחות את זה בחשבון ועובדות עם גברים שמעוניינים לפתור את הבעיה הזו ולקדם אותה? תודה. אז אני יכולה להתייחס ולהגיד להני שאני חושבת אחת מהתובנות שלנו בתוך מרכז טיפולה היא חשיבות העבודה עם צעירים וצעירות, ומזה 5 שנים אנחנו מקיימות קבוצות של צעירים וצעירות שעובדות ביחד ומקדמות את הנושא של אלימות נגד נשים, מאבק באלימות נגד נשים. ואנחנו מתמקדים בצעירים וצעירות בגלל שאנחנו חושבים שזאת הקבוצה שתוביל לשינוי, וזו קבוצה שכל שנה הם כצעירים וצעירות עושים קמפיינס נגד אלימות נגד נשים, וגם בתקופת הקורונה הם עשו סרט וקמפיין, ואני מקווה שזה גם יתרום שהגברים האלה, הצעירים האלה, ימשיכו את הפעילותם, אבל אני חושבת שמאוד חשוב שיתוף של גברים גם בעשייה הפמיניסטית, מאחר ופמיניזם זה לכולם ולא רק לנשים. תראי, אני רוצה להגיד משהו, ואני מקווה שזה לא יצא כזה בפון. אני מזדהה עם רוב מה שנבילה אמרה ורוב מה ששרי אמרה, אבל אני צריך להגיד משהו בעניין. כמו למשל, נבילה דיברה על סידאו. התחושה היא בחברה הערבית, ובמיוחד הפלסטינים בשטחים למשל, היא שיש איזה רצון, אני חושב שזה מוטעה, יש איזה רצון מערבי לכפות תרבות חדשה על הערבים. באופן ספציפי, כי אני דיברתי על הפמיניזם בחברה הערבית, כן? לכן אני מציע שמאבק מן הסוג הזה לא יתנהל על כל הקופה. כלומר, אפשר לקחת לשנות דברים שהם עוולות של ממש, או שיש בהם הדרת נשים. אני אומר, למה ללכת על כל הקופה? ואני מצרף לזה שיש נושאים רגישים, כמו עניין המיניות, למשל. בחברה הערבית, עניין המיניות הוא נושא רגיש מאוד, גם לגברים וגם לנשים. עם זה אי אפשר, או קשה מאוד לשחק, בוא נגיד ככה. לכן יש דברים שחייבים לשנות, ייצוג, זכויות, כל שהוא לא, כמעט ולא נשמע, ולהילחם בהדרה, אני אשמח שתענו לי אגב, אבל יש דברים שהם רגישים שאני לא יודע מה החוכמה בלהתעסק בהם. לא יודע, כמו חופש מיני למשל. זה דבר שקשה מאוד להחדיר לחברה תרבותית סגורה. אני אשמח אגב גם שרי שתענה. אני כן הייתי ממליצה לכתוב על זה. כלומר, אני חושבת שאנשים ידעו שבתוך הרשות הפלסטינית יש דיון פוליטי בשאלה של סידר, ולמה הדיון הזה הוא חשוב, ולמה פתאום זה קרה, כי תמיד
כי זה לא היה פעם. אבל למה עכשיו זה יצא, ומה הסטודים חושבים, ומה הסיפור הזה, מה הפוליטיקה של הדבר הזה? צריך לכתוב עם זה, כי עיתונאים אתם יכולים לכתוב על זה, לספר מה, למה זה נושא כל כך פוליטי היום ברשות הפלסטינית, איך זה קשור לפלסטינים בישראל, על מה לראיין אנשים, כאילו להביא את הקולות האלה. אז יש לכם רעיונות לעבודה שלכם. תודה, סטרי. אני אפילו לא אסכם, אני רק רוצה באמת להודות לכם מאוד מאוד על הדברים. אני חושבת שהם חשובים מאין כמותם, אני כמובן לא אובייקטיבית בעניין הזה, אבל אני חושבת גם שקיבלנו כרגע איזשהן פרספקטיבות חדשות לחלק אולי איזושהי עמקה בפרספקטיבות ידועות. מה זה להתבונן על התהליך השלום מהזווית הראייה של נשים, ובעיקר עד כמה הקול הזה שמבקש לשנות מושגי יסוד, מבקש לשנות פרספקטיבות, מבקש ליצור מסמכי מדיניות חדשים, מבקש להתייחס אחרת ליומיום שלנו, וכמובן העיתונות כחלק מזה, עד כמה הוא באמת שיח מודר והוא לא קיים, ואני חושבת שאת הדוגמאות האלה קיבלנו פה למחביר, והמשימה היא כרגע על הציבור של ההשתלמות הזאת, כי אני חושבת שהדברים היו מאוד ברורים כמה הקול הזה איננו נשמע, והוא בטח לא נשמע באמצעי התקשורת הממוסדים, ואפילו באמצעי התקשורת שאינם ממוסדים, שגם פה יש דיון מאוד מעניין לגבי שיתוף נשים בתקשורת הלא ממוסדת, ומי בעצם מחזיק בעיקר את הכוח שם. אז אני חושבת שיש לנו כרגע בעיקר שיעורי בית אחרי הדברים המרתקים ששתכן הבאתם לפתחנו, ואנחנו גם במדרשת אדם וגם הטלוויזיה החינוכית החברתית, אנחנו נמשיך את זה, כאילו אנחנו, אני אגיד כרגע במה מוסגר, אנחנו אחרי פרויקטים מאוד ארוכים במשך שנים מאוד ארוכות, שאנחנו מייצים, באמת מנסות ומנסים לייצר את השיח החלופי הזה. ולעשות את לייצר את השפה החדשה הזו. אז אני רק רוצה באמת לאחל לכולנו שיח מגדרי פורה, שיבוא לידי ביטוי במערכות העיתונות, ואני מאמינה, לא צריך להיות שותפים לאמונה הזו, שאם יותר נשים תהיינה חלק מהשיח הביטחוני, ותהיינה יותר, חלק יותר גדול בשיח המדיני, בעיקר נשים שהן משוחררות פמיניסטיות, אז אני מאמינה שגם לשלום הדבר הזה יועיל. אבל זה אמונה, אתם לא חייבים להצטרף אליה, אז כל אחד ייקח את הדברים לאן שהוא מבין ויכול, או מבינה ויכולה. אז בינתיים תודה רבה לכם.